הרבה שואלים אותי, כדורים כן או לא? אני לא יכולה להחליט לאנשים כן או לא. אני רק יודעת להגיד, ביולי 22 נעשה מחקר שדיבר על תרופות אנטי-דיכאוניות, שאינו מצדד בפתרון הבעיה על ידי מתן תרופות אנטי-דיכאוניות. גם כאשר תרופות אנטי-דיכאוניות עוזרות, שוב, ומטפלות בסימפטומים, הן לא מלמדות את האדם הדיכאוני מיומנויות, לא מלמדות אותו מוטיבציה, לא מלמדות אותו גמישות מחשבתית, לא מלמדות אותו לפתור בעיות, לא מלמדות אותו להתמודד. נכון שכדור אחד יכול לסגור פינה, אני אקח כדור ויהיה לי שקט, שקט זמני. מעבר לעניין הכימי, שאני מכניס כאן משהו כימי לגוף, זה שיקול, כל אחד, ולי תמיד יש משפט כזה. זה לא שאני נגד כדורים, אני בעד הגוף שלי. כשאני אטפל במקור של הבעיה ואני אעבור טיפול רגשי, בעצם זה ברוב המקרים הרבה יותר זמן מכדור אחד שיסגור לי את הפינה כל יום. אני אצטרך הרבה יותר זמן לטפל בזה, גם כמובן לגעת בכאבים שלי. זה אחלה להשתיק את הסימפטומים, זה חשוב. זה יעזור לכם לישון, וזה יעזור לכם כנראה לא לחוות התקפי חרדה. בפועל זה לא מלמד את האדם את כל מה שחשוב שהוא ידע כדי להתמודד בסופו של יום עם אתגרי החיים.